בוקר טוב לכולם, וברכות הבאות. אנחנו נסיים היום את הכניסה שלנו לספר, ובעזרת השם נלמד גם את הפרק הראשון בתוכנית. אנחנו דיברנו, למי שלא הייתה בפעם הקודמת, דיברנו כל מיני דברים עקרוניים שקשורים לספר, ובסוף הדברים אנחנו הזכרנו שלגבי המבנה של הספר, שהחלק הראשון שלו זה הסיפורים, והחלק השני שלו זה החסונות של דניאל, וכל אחד מהחלקים הללו טענתי, אנחנו נראה את זה בעזרת השם בלימוד עצמו, שהוא מסודר לפי סדר כרונולוגי, וכמובן יש לייחס את זה באיזושהי צורה גם לזה שאנשי כנסת גדולה, מה שנקרא, נגעו בספר וסידרו אותו, כמו שהגמרא אומרת באותה ברייתא המפורסמת שעוסקת בכתיבה של התנ״ך, מי כתב ואיזה, וכן הלאה, אז מיוחס לאנשי כנסת גדולה שהם כתבו את ספר דניאל. וכמובן כתבו, זה לא אומר שהכל מההתחלה, כי אנחנו נראה שיש ממש חזונות שדניאל אומר, אני, זאת אומרת, מה, הוא מסבר על עצמו, כך שהם לקחו חומרים מוכנים, והם סידרו אותם. עכשיו, תעברו לעמוד, בדף שנתתי לכם פעם מקודמת, מי שאין הדף, אז אני, יש לי פה, שקפלתי את מה שנעשות היום עוד פעם, למעשה בעמוד החמישי לציין פה מספור, הוא מתחיל במבנה הכרונולוגי של התקופה, דף שמתחיל בכותרת הקטנה הזאת, יש לכולם. זה בעצם בדף האחרון של המקורות. אנחנו, ציטטתי פה את דברי סדר עולם לגבי מלכי פרס, אני אומר משהו שקשור לספר דניאל. בספר דניאל נזכרים ארבעה שמות של מלכים, מלכים זרים, שני מלכי בבל, נזכר נבוכדנצר כמובן, ובלשצר, ואחר כך הוא מזכיר את דריה ושמדי ואת כורש הפרסי. זאת אומרת, למעשה יש פה ארבעה מלכים, מספר מלכים אנחנו, ולברעמים אנחנו מכירים גם את עוד מלך בבל שהיה באותה תקופה שקוראים לו אוויל מרודח, אוויל מרודח, ושמו בבבל, מה שנקרא. שמענו אותו בספרים אחרים? כן, במלאכים, בסוף מלאכים, הוא זה שהוציא את יהויכין בבית הסוהר, אחרי שנבוכדנצר מת, ונתן לו משולחן המלך, הוא בעצם זה שהציל את שושלת בית אביו, כי זרובבל באמת הקים אחר כך שושלת את שאלתיאל, ושאלתיאל הוליד את זרובבל, שעלה לארץ בשיבת ציון, וכמו שדברי הימים מספר על לפחות שמונה דורות משושלת בית דוד בהמשך. אז זה לגבי המלכים, וכבר תשימו לב למלכויות, בבל נזכרת, ודאי נזכרת, פרס נזכרת. עכשיו, יש שאלה לגבי ספר דניאל, הרי הוא נמצא בסוף התנ"ך, בכתובים. באיזה מקום שלוקח זמן למצוא אותו, כי זה לא בסוף ממש, באמצע כתובים, נקרא לזה ככה. מה הוא בעצם? יש שאלה לגבי הדרגה של דניאל, האם דניאל הוא נביא או שהוא אמר דברים ברוח הקודש, אמר משהו מסוג הזה. למעשה השאלה הזו בכלל מתעוררת לאור העובדה שהספר שלו נמצא בכתובים, וזה גם שאלה אם כל מה שבכתובים נכתב על ידי ברוח הקודש ולא בנבואה. יש מה השאלה?
הרמב״ם מנסה, במורה נבוכים, מנסה לתת לנו הסבר מה ההבדל בין הרמות, הוא עושה שם 10 רמות של, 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 של נבואה, נקרא לזה ככה, כאשר הרמה הראשונה זה, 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 לבשה אותו רוח השם, בספר שופטים נאמר על כמה מן השופטים שיש לו רוח השם, שזה, כלומר זה מין התלהבות כזאת של, של גבורה, וזה כוחות נפש, זה עדיין, זה הדרגה הכי נמוכה, הדרגה השנייה הנמוכה זה רוח הקודש, ולפי הרמב״ם כך נכתבו מזמורי תהילים וחלק מספרי הכתובים, דוד היה כתב ברוח הקודש, שלמה כתב את המזמורים שלו ברוח הקודש וכן הלאה, אבל לא כולם מסכימים לו. גם בראשוני, נבואה זה מעל זה. כן, כן, ויש עוד, כמובן, עוד רמות, ועוד רמות, ועוד רמות, והרבה כמובן הגבוהה ביותר העשירית זה משה רבנו. לא כולם מסכימים, למשל אבן עזרא חושב שהמזמורים נכתבו בנבואה, מזמורי תהילים, שזה נבואה, שזה לא רק איזה מין משהו שיוצא מן האדם בעזרת הקדוש ברוך הוא כמובן, אבל זה, זה משהו שהוא באמת אפילו יש בו רמזים על העתיד, לא רק מן האדם אלא גם האדם כצינור לדבר השם. בעצם ההבדל בין נבואה לבין, אם אנחנו רוצים להגדיר את ההבדל בין נבואה לרוח הקודש, זה, זה יוצא כאילו יותר מתוך האדם. אז למעשה השאלה הזאת על דניאל היא כבר קדומה, היא כבר לא בין הראשונים, היא נמצאת כבר בסיפורות חז"ל, בסיפורות חז"ל. אם מסתכלים על סיפורות חז"ל ומחלקים אותה לשניים, מה שנקרא סיפורות ארץ ישראל והתלמוד הבבלי, שהוא היחידי למעשה שנכתב בבבל, אז רואים באופן עקבי שכל המקורות הארץ ישראלים חושבים שדניאל הוא נביא. שדניאל הוא נביא, ודבריו הם דברי נבואה. התלמוד הבבלי הוא היחידי שמציג מסורת, שמופיע פעמיים בתלמוד הבבלי, שדניאל הוא לא נביא. אני רוצה לראות לכם דוגמאות. תסתכלו בדף, בדף במקור ראשון, כדרגתו הרוחני של דניאל, האם נחשב לנביא? אז למשל בסדר עולם, בחיבור סדר עולם של אחד הקדומים, נזכרים פה דמויות מימי שיבת ציון, ברוך בן עריה, שהוא היה תלמיד של ירמיהו הנביא, כן, את הדמות בן עריה, וישעיה בן מחסיה, גם נזכר בספר ירמיהו, ודניאל איש חמודות, מרדכי היהודי וחגי וזכריה המלאכי, כולם נתנבאו בשנת שתיים לדריווש. שנת שתיים לדריווש הפרסי זה השנה שבה התחילו לבנות מחדש את בית המקדש, יסדו את המקדש. אז בכל מקרה אתם רואים את השימוש בפועל, כולם נתנבאו, זאת אומרת הם היו נביאים. עוד דוגמה אחרת מבראשית רבה, אמר רבי יהודה, נח כבר מורה, הוא אומר גדול כוחם של נביאים שמדמים את הצורה ליוצרה. וכאן הוא מצטט פסוק מאחד החזונות של דניאל בפרק ח', כרגע לא ניכנס לאיך הוא מוכיח את זה מפה, אבל גם אנחנו רואים פה את הדוגמה שלו מהנביאים, הוא מביא דווקא מאיזשהו חזון של דניאל. וכן הלאה, יש עוד הרבה דוגמאות כאלה, ולהבדיל גם הדתות אחר כך שסביבנו, כן, שלקחו את התנ״ך ופרשו אותו, להבדיל, גם הנוצרים, אחר כך שאיך שהם מתייחסים לספר דניאל, שבכלל אצלם, אתם יודעות שספר דניאל, התנ״ך של הנוצרים הוא בנוי לפי תרגום השבעים, אז הוא, בתרגום השבעים, ספר דניאל נמצא בכלל בין הנביאים, יש את ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, דניאל, ממש ככה נחשב נביא בפני עצמו, אז הם בכלל רואים בו נביא, וגם להבדיל גם בקוראן שמזכירים משהו על דניאל, אז גם הם תופסים אותו כנביא. אז זה כיוון אחד, כיוון אחר בתלמוד הבבלי. אז הבאתי לכם פה את המקור ממסכת מגילה, גם מתחילים מציטוט של פסוק של דניאל, ציטוט בעברית מהחזון שלו בפרק י',
וראיתי אני דניאל לבדי את המראה, ואנשים אשר היו עמי לא ראו את המראה, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם והברחו ביחדים. זה פסוק אגב מאוד מעניין, כי הוא אומר, אני ראיתי את החזון הזה, מסתבר שם לפי הקשר, זה מלאך, הוא ראה אותו, ואנשים שהיו לידו לא ראו. זאת אומרת, זה עדות ממקור ראשון, מי רואה מה, כן? הם היו לידו, הם לא ראו. הוא כן ראה. אבל מה, הם קלטו משהו, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם והבריחו. הם נבלו והם הבינו שיש איזה משהו נורא והיום, מפחיד, הם נבלו, ברחו. עכשיו, מי זה האנשים האלה? אמר רבי ירמיה ואיתמה רבי חייא בר אבא, זה חגי שכר ומלאכים, שהם בעצמם, אנחנו יודעים שהיו נביאים, פה אין שום ספק, יש לנו בסוף תרסה. ועל זה, על הקטע הזה בתלמוד, אתם רואים כבר עוברים שפה חדשה, אז אנחנו כבר עוברים ככה לדיון על הקטע, אינו עדיף מיניהם. אז עכשיו החכמים המאוחרים לברייתא הזאת אומרים כך, הם עדיפים עליו. זאת אומרת, חגי שכרי המלאכי עדיפים עליו, מה הם עדיפים? וגם הוא עדיף עליהם. הם עדיפים עליו שהם נביאים, והוא לא נביא, והוא עדיף עליהם שהוא ראה והם לא ראו. אז פה יש אמירה חד משמעית שדניאל הוא לא נביא. אמנם הוא ראה מן דברים מאוד מיוחדים, שנביאים אחרים לא ראו, אבל בכל זאת הוא לא נביא. הוא לא נביא. אז מה רואים? אם בן אדם מסוגל לראות משהו של נביא, אפילו נגיד שדרגה שתיים כאילו שפה מורכבת יותר, אז מה הוא? דרגה ג' כאילו איך הוא רואה משהו? כן, אבל תראי, יש לנו, כן. אני מזכיר את זה. אני חושבת, אני לא יודעת, נביא בא להגיד לעם ישראל לעשות תשובה, יש לו קשר עם לעשות תשובה, זה התפקיד שלו, אבל רוח הקודש רואים משהו ביהיה, אבל זה לא צריך להיות השפעה על כל החיים. זה מאוד מאוד מעניין מה שאת אומרת, אני אחזור על מה שאמרתי טובה, אתה מי שלומד מבחוץ, את אומרת ש נביא, הוא צריך להיות באינטראקציה עם השומעים שלו ולגרום להם לזה לעבור תהליכים, חיובים וכן הלאה. לעומת זאת, מי שברוך הקודש, אז יכול להיות שהוא רואה דברים נשגבים, אבל מאחר שאין לו אינטראקציה, אז זה לא נחשב נביא, זה בדיוק דברי רש"י. בדיוק דברי רש"י. רש"י אומר שם, מה זאת אומרת נביא? הוא לא נביא במובן שהוא נשלח נפלח אליו, ואנחנו באמת נראה שכמעט אין לו אינטראקציה עם בני עמנו, מה שנקרא. אבל חייבים להודות שאולי אין לו אינטראקציה עם הסובבים אותו, אבל אנחנו, זאת אומרת, עם ישראל לאורך כל הדורות למד אותו, זאת אומרת, אנחנו שאבנו ממנו, הוא משפיע על עם ישראל, משפיע על עם ישראל. אוקיי, אז זה על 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 העניין הזה ש ש שאת שאלת, אז איפה הוא? איפה נדמה לי ש תזכיר לי את שמך? אלכסה. אוקיי, תודה. אז את אומרת איפה הוא נמצא, אז בואו נראה מה הרמב״ם אומר במורה נבוכים. אותו רמב״ם שהזכרתי לכם קודם בקיצור אומר ככה, המעלה הראשונה, שזה בעצם הראשונה הכי נמוכה, תחילת מעלות הנבואה שילווה אדם עזר אלוקי, יעוררו ויזרזו לעשות טובה גדולה בעלת ערך, כגון הצלת קבוצת חסידים מדי רשעים, או הצלת חסיד גדול, או השפעה טובה על אנשים רבים, זה נקרא רוח השם. וזוהי דרגתם של שופטי ישראל. עכשיו המעלה השנייה, הוא שירגיש האדם כאילו דבר מחל בו, וכוח אחר עבר עליו שמדובבו, ואז ידבר בדברי חוכמה או תהילה או דברי תוכחה מועילים, וזו שומרים עליו שהוא מדבר ברוח הקודש,
ובכיוצא בזה מרוח הקודש חיבר דוד תהילים וחיבר שלמה משלי, פועלת בשיר השירים וכן דניאל, ואיוב ודברי הימים ושאר הכתובים. ומן הסוג הזה היו 70 זקנים שבהם נאמר ויקנוח עליהם הרוח והתנבאו, אז למרות שנאמר והתנבאו זה לא נבואה, ברמב"ם. וכן אלדד ומידד וכן כל כהן גדול שנשאר בורים ותומים. ומה שראוי להיו כי דוד ושלמה ודניאל הם מן הסוג הזה ואינם מן סוג ישעיהו וירמיהו ונתן הנביא וחייה שלוני ודומם. זה, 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 איך אומרים, זה לא אומר. מה? כן, אמנם הוא כותב מדינות ערב, ולא, את מרגישה כבר משהו שהוא אנטי, כאילו, ברית החדשה, שהוא כבר אומר, הם יחפו אותם ביחד, אבל אני מבחין. מעניין, מעניין. אבל לא, איך הוא, כאילו, אומר, הם עשו ככה ביחד, ואני מבחין. אני לא יודעת, אמרתי לו, אני יודעת, האמת, אני לא יודעת, אם אתה נושא, אין לי מושג, אין לי מושג, הוא עסק בפולמוס בין דתי. אז הוא לא מתייחס למורכי, לא, לא. עכשיו תראו את השיטה של ברבנאל, ברבנאל כדרכו, הוא עושה פשרות בין השיטות, והוא מציע פתרון יוצא מן הכלל לפי דעתי. הוא אומר ככה, אבל האמת יורד דרכו שהשגות שהגיע דניאל בהיותם נבואיות, היו מתחלפות בדרגותיהם. כן? זאת אומרת, ואגב, זה נכון לגבי כל הנביאים. שאפילו משה רבנו, אפילו משה רבנו גדול הנביאים, אז אנחנו, לפחות לפי מסורת חז"ל, הוא חיבר את איוב, ספר איוב אין ספק שזה ברוח הקודש, שזה לא נבואה, אף אחד לא חושב שספר איוב הוא נבואה. אז אומר את זה על דניאל, באופן מיוחד, הנבואות שלו זה בדרגות שונות. הייתה הראשונה בחלום נבואי, השאר היו חזיונות ומראות בעקיץ, וטבע העניינים בסגנון הדברים יוכיח. שהייתה מדרגתו בהם זכה וברורה מנבואת יחזקאל. הוא אפילו, זה אפילו רמה יותר מיחזקאל. רואים פה שהוא בהחלט מתנגד לרמב״ם, והוא מביא פה דוגמאות, אם בעניין המלכויות, אם בעניין הגאולה העתידה, הגבלת זמנה, גם בעניין תחיית המתים. עכשיו, אז מה נעשה? הוא כן היה ברוח הקודש או לא? אז הוא אומר ככה, דניאל היה מדבר ברוח הקודש בערך חיבור הספר בכתיבתו. זאת אומרת, כשהוא כתב את הספר, כשהוא התחבר, בוא נוסיף גם בסוגריים, איך את המשך כנסת הגדולה, זה נכתב ברוח הקודש. אבל זה היה, הוא היה נביא מפאת המראות שראה שהיה נבואה גבוהה. מבחינת התוכן, זה תוכן של נבואה. הכתיבה היא כתיבה של רוח הקודש. זו הצעה של הרמב״ם, של אברבנאל. ואגב, אברבנאל התעסק הרבה בשאלות האלה של, שאחר כך, בעיקר המחקר המודרני מתעניין, של מי כתב מה, זה שאלות יותר מודרניות, מתי נכתב וכן הלאה. אז למשל, אחת השאלות הכבדות, שואלים על חומש בדברים, זה דברי משה רבנו, מה זה, למה זה חלק מהתורה, מה זה... זה דבר השם או דבר משה רבנו? אז עוד שנייה אחת, אז אברבנאל מציע שם לומר שזה באמת דברי משה, כמו שזה כתוב, רק משה כותב את זה בדרגה של התורה, ולכן זה חלק מהתורה, דרגה יותר גבוהה מאשר כל הדברי נבואה האחרים, ולכן זה קטגוריה אחרת בחומשים, כן, מבחינת הרמה של הנבואה. אז גם שם אברבנאל מחלק בין הכתיבה לבין התוכן. אז ברוכה הבאה, רגע, הנה. רגע, מי שעוד חסר לה, אתה רוצה לך מה שתתחיל לה? כן, כן, בבקשה. אני רוצה להסיע את המערכת הבאה כשנכנסתם, אבל מה הסיבה שכל כך מתקן? לגבי
הטבע של הנבואה של דניאל. אני לא חושבת שמעשים את השאלות האלו, איזה ירמיהו ויחזקאל וישעיהו וכאן ויחזקאל הנבואים האחרים. למה השאלות האלו עולות לדבר דניאל? אז רגע, מה את מסתמת שאוכלת? כן, אז קודם, הסיבה הראשונה זה בגלל שוחלת מהכתובים, אז לכן שאלו את השאלה הזאת. את צודקת, השאלה שלך מחדדת את הדברים, כי יש באמת כאלה שטוענים, ואנחנו נראה שרמזים לזה בתוך, בתוך המדרשים. בהחלט יש, ספר רגע, קצת רמז לזה מקודם, ספר דניאל מאוד אהוב על הנוצרים, מאוד אהוב. אחד מאבות הכנסייה אומר, אם אתה רוצה ללמוד אמונה, מה שנקרא, תלמד את ספר דניאל. כל כך הם מתלהבים ממנו, ואנחנו נלמד, נראה את זה, כי באחד הפרקים שלו, בפרט פרק זין, כביכול יש שם, לדעתם, יש שם את התיאור של, של האל שהופך לאדם, והוא המשיח וכן הלאה. כן, זה אז הם מאוד התלבו, לאורך כל הדורות, יהודים סבלו, נאמר, מספר דניאל, במובן הזה שהוא עמד במרכז פולמוסים, כמו שאגב, גם מזמורי תהילים. יש כמה מזמורי תהילים שגם הם משתגעים מהם, מתלהבים מהם, בני אתה, אני היום לביתך, כן, הבני עומד לימיני, או כל מיני פסוקים כאלה שהם התלהבו מהם, ומציטטו אותם בתור כביכול הוכחה לתפיסה שלהם. אז יכול להיות שההורדה בדרגה של הספר למקום של, בעיקר בתקופת הראשונים, שאמרו מה שכתוב כמו הרמב"ם שאומר, זה אולי קשור לזה, קשור לתהליך הזה. אוקיי, אז זה לגבי השאלה הזאת, ואני רוצה כאן רק לומר כמה דברים על הנבואה, תעבו לעמוד הבא, לגבי הנבואה של, של דניאל, זה ספר יחידי בתנ״ך, שבו אנחנו רואים, נקרא לזה חוויות נבואיות, שנביא מספר על עצמו, גם קודם הפסוק הזה ש... הוא לקח אותי, נכון שביחזקאל יש משהו שאומר שהוא לקח אותי בכוח, שהוא דחף, כן, הוא הכיל אותי, כן, כל מיני הכזונות האלה, אבל כאן ממש יותר, מה קורה לו מה קורה לו בשעת חוויית הנבואה, ואגב, הרמב״ם לקח מהתיאורים הללו, שהוא רצה לתאר במורה נבוכים, מה קרה, מה קורה לנביא בשעת הנבואה, בסוגריים, מאבד את ההכרה וכן הלאה, כל מיני דברים מהסוג הזה, הוא שאב את זה בספר דניאל. אז פה אני ציטטתי לכם פה שני מקומות, תסתכלו רגע בפרק ח' למשל, פרק ח' שכתוב בעברית, אז דניאל אומר ככה, והיה בראותי אני דניאל את החזון, החזון שם, זה, הוא רואה שם התגוששות של שני בעלי חיים אחד עם השני. בעלי חיים לא כל כך מפחידים, אבל התגוששות נראית מבחינה, זה איל, זה הכבש, עם טייש. נקרא לזה, נקרא שם צפיריזים, אי, הם בקרניים שלהם מתגוששים. אז הוא רואה את זה. והיא בראותי, אני דניאל את החזון, והבקשה, והנה, אני רוצה קשר. והנה עומד לנגדי כמראה גבר. מי עומד? אז אנחנו נראה עוד מעט, נראה את הפסוק הבא, אז תגידו. וישמע כל אדם בן אולי, ויקרא ויומר גבריאל, ויומר, סליחה, גבריאל, הבן לאלעז את המראה. עכשיו גבריאל זה שם של מלאך. בכלל, לאורך הספר, דניאל לא רואה את השם, זה אחד הדברים שלא רואה את ה... לא שומע את השם, לעומת, באמת פה הרמב"ם צודק, לעומת למשל ירמיהו וישעיהו, יש איזה, כה אמר השם, דבר השם אשר היה, כן?
אין, זה לא מופיע בספר, מה שמופיע זה מלאכים, הוא שומע מלאכים, או רואה מלאכים. עכשיו, לא רק שהוא רואה מלאכים, הוא שומע את המלאך הזה שעומד מולו, אומר, גבריאל, תסביר לו את מה שהוא רואה. הוא שומע את השיח של המלאכים. ויבוא אצל עומדי, ובבואו נבעתי ואפלה על פניי. כן? אומרים, הוא לא עומד במראה הזה. ויאמר אליי, ון בן אדם, כי לעת קץ החזון, אני מגלה לך את קץ החזון, ובדברו עמו נרדמתי על פניי, ויגע בי וימידני על עומדי. זה ממש כאילו, זה חוויה, מתעד לנו איזו חוויה, בלתי נתפסת כמובן בעינינו, של התגלות, של התגלות, וזה ייחודי לספר דניאל. זה מאוד מזכיר לי את החוויה של יעקב עם המלאך, כאילו, שהוא נוגע בו, והוא רואה מישהו שלא ברור מי זה, אם זה מלאך, אם זה בן אדם. נכון, נכון. יש מין שיחה כזאת שהיא לא שיחה, וכאילו, אחד מדבר והשני לא ממש עונה לו במדויק. כן, אבל בהבדל שיעקב אבינו באמת זה מאוד ייחודי מה שקורה שם, נאבק עם המלאך, נאבק עם... דניאל לא נאבק, אין לו כוח לעמוד מול הנבט. יעקב זה באמת משהו מיוחד במינו. הוא נרדם, הוא נופל. מפה רמב"ם לקח את התיאור שלו, מה קורה בשעת נבואה, שזה בעצם איזו תודעה של האדם, אבל הוא לא ער לגמרי. עוד דוגמה, למשל, שהוא מצייר את המצב רוח שלו בפרק ז', תראו באמצע שורה שנייה, בפסוק ט"ו, התקיער את רוחי אנה דניאל בגו נבנה וחזבי ראשי יבהלונני. הוא מתאר את החרדה שלו אחרי שהוא ראה את החזון שם הזה של ארבע חיות. המפחידות האלה, זאת אומרת, הרוח שלו נפלה והוא נבעל מאוד, או בסוף החזון הזה, עד כסוף דמילתא אנה דניאל סגהירא יונאי ולונני וזיווי השתנון עליי ומילתא בליבי נטרף. הוא ממש מתאר פה שנגמר החזון הזה, אז התכנים שלו הבעילו אותו מאוד, וזיו הפנים שלו השתנה. זאת אומרת, הוא נראה אחרת, והוא שמר את הדברים בליבו. אתם רואים, ממש הוא משתף אותנו. זה, אנחנו לא, מה שישעיהו, נכון, ירמיהו, פה ושם הוא כן שיתף אותנו, כמה קשה לו עם הנבואה וכן הלאה, אבל כאן הוא משתף אותנו כמה קשה לו חוויית הנבואה, והמצב רוח שלו, כן? ומה הוא עושה עם זה? או ממש סיפור שלם בפרק י', אותו פסוק שהגמרא ציטטה, ראיתי אני דניאל לבדי את המראה, ואנשים אשר היו עמי לא ראו את המראה, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם והברחו בהיחבא, ואני נשארתי לבדי ויראה את המראה הגדולה הזאת, ולא נשאר בי כוח, ועודי נהפך עליי למשחית, ולא עוצרתי כוח, וישמע את כל דבריו של המלאך, וכשומעי את כל דבריו, ואני הייתי נרדם על פניי ופניי ארצה, והנה יד נגעה בי, ותניעני על ברכיי וכפות ידיי, ממש נותרת תחושות גופניות. ויאמר אליי, דניאל איש חמודות, הבן בדברים אשר אנוכי דובר אליך, ועמוד על עומדך, כי אתה שולחתי אליך, ובדברו עם את הדבר הזה, עמדתי מרעיד. אך מיותו, בן, כמה פרק במראה עשו? תראי, בפרק י' הוא כבר מבוגר. כבר מבוגר, לא ילד. כן, זה פרק שנאמר בימי כמורש, עשרות שנים אחרי ההתחלה של הספר. ויאמר אליי, אל תירא דניאל, כי מן היום הראשון אשר נתתי את לבך להביא ולהתענות לפני אלוהיך, נשמעו דבריך, ואני באתי בדבריך, ובאתי להבינך את אשר יקרא לעמך, ואחרית הימים, כי עוד חזון לימים.
ובדברו עם מיק הדברים האלה, נתתי פניי ארצה ונעלמתי, עוד פעם, נותר את השוק הזה שעובר עליו, כשהוא שומע את הדברים. הדברים הם קשים, לזה? לא רק, שם לא כל כך, שם דווקא מדובר על השאלה, מתי זה ייגמר התוכן הנורא הזה, של הגלות הקשה, מתי זה ייגמר? הוא יכול לגלות לו, אבל עצם זה שהוא מדבר איתו, זה כבר מזעזע אותו. למרות שהוא כבר חווה כמה דברים. כן, כן. וזה מאוד מהנהד את מה שקודם כל אמר משה רבנו, כי לא יראה לי אדם בחי. האדם, בנוכחות הקדוש ברוך הוא, כן, אורח חיים הקדוש אומר שם על הפסוק הזה, שאדם לא מסוגל לעמוד בפגישה עם הקדוש ברוך הוא. ולכן הוא צריך למות בשביל. כן, אבל ואז הפתרון הוא שבחוויית הנבואה יש איזשהו סוג של מוות של הגוף של האדם, כן, זה מין חוסר הכרה או כל מיני מה שנקרא לזה, כן, אז פה הוא מתאר, ממש מתאר את זה, כן, נעלמתי, והנה כדמות בני אדם נוגע על שפתיי, עכשיו זה על שפתיי, ויפתח פי, כן, זה שם שפתיי תפתח, ויפתח פי, והדברה ואומרה אלה, עומד לנגדי אדוני, במראה נפחו צירה עליי, ולא עצרתי כוח, אני לא יכול לומר בזה, ואיך יוכל עבד אדוני זה לדבר עם אדוני זה, ואני מעתה לא יעמוד בכוח, ונשמה לא נשארה בי, ויוסף ויגע בי כמראה אדם, אותו מלאך עוד פעם נגע בו, ויחזקני, ויאמר, אל תראה איש חמודו, שלום לך, חזק וחזק, ותברו עמי, התחזקתי. ואומרה, ידבר אדוני, וחזקה, אוקיי, אני יכול לשמוע. עכשיו אתה נתת בי כוח לעמוד לפני, אוקיי, לפני ההתגלות, זה לא כל כך התוכן כמו עצם ההתגלות, וזה באמת מאוד ייחודי לספר, שמתאר לנו את, את ההתגלות. אוקיי, עכשיו הצטרנו את זה שיש, הוא רואה מלאכים, מלאכים אגב כן מתגלים אצל יחזקאל, כבר יש לנו שרואה את איש הבדים שמוביל אותו לראות את בית המקדש העתידי, וכמובן בזכריה יש גם התגלות של מלאכים לזכריה, אבל עדיין יש גם את דבר השם אצל דניאל, זה מלאך. זה מלאך, רק מלאכים, וגם בדניאל נזכרים אפילו שמות של מלאכים, בתנך אין לנו שמות של מלאכים, יש המלאך, המלאך הגוי אלותי, שמות של מלאכים, בתנך מאוד נזהר מזה, לכל יותר יש שפה השמיים, וכל מיני דברים עשו בזה, רמזים, לעומת זאת בדניאל נזכרים שני שמות של מלאכים, וחזל לומדים מפה עוד כינויים למלאכים מהספר. אוקיי, אז זה עוד דבר ייחודי, והזכרתי כבר מקודם שהספר נמצא במוקד של פולמוסים, פולמוסים מאוד גדולים, הפולמוס אולי הכי גדול מבחינה היסטורית, זה הפולמוס על הנוצרים, על פרשנות של ספר דניאל, ורואים רמזים לזה גם בימי חז"ל כבר, יש פולמוסים, מה שנקרא פולמוס גלוי ופולמוס סמוי, פולמוס זה ויכוח, פולמוס זה ויכוח. יש גם פה ויכוח אחר, פולמוס אחר, בין הגישה שלנו, כן, של אנשי המסורת, לבין חקר המקרא לגבי חוקרי המקרא שמאחרים מאוד את הכתיבה של הספר לתקופה היוונית, ומאוד מקובל לומר שזה הספר האחרון בתנ״ך מבחינת הכתיבה שלו, ופה יש כמה שאלות שאתם צריך לחשוב עליהן, יש מילים ביוונית בספר, כן, שזה כבר גם הזכרת יוון, ויותר מזה, אנחנו בעזרת השם נלמד, ממש לקראת סוף הספר, יש תיאור ממש כמעט מדויק
של המלחמות בין מה שנקרא בית סלבקוס ובית אלמאי ובית סלבקוס, שזה באמצע התקופה ההלניסטית, ערב המרד החשמונאי, שהם מחזקים את ה... הם ראיות לאותה תפיסה שהספר הזה מאוחר, והתפיסה של חז"ל לפחות, באותו מקום בתלמוד, בבא בתרא, בדף ט"ו, זה שהספר הוא נכתב על ידי אנשי כנסת הגדולה, שאותם אפשר, נקרא לזה, לכל יותר למתוח באמת עד תחילת התקופה היוונית, כן? שמעון הצדיק היה מאנשי משארי כנסת הגדולה, כן? אז הוויכוח הוא לא על מאות שנים, אבל בכל זאת יש ויכוח. טוב, עכשיו אני רוצה רק לומר עוד נקודה אחת. תראו, נושא המרכזי של הסיפורים ושל החזונות, זה הנושא של הגלות. וכאן אנחנו נכנסים באמת לשאלה שהיא מאוד, אני חושבת היא מאוד חשובה מבחינת ההיסטוריה היהודית, היסטוריה יהודית. תראו, אנחנו חיים באמת בתקופה מאוד מאוד מיוחדת. פה זכינו להיות פה, וחלק מכם זכו אפילו לעשות את התהליך הזה של היציאה מן הגלות והמעבר לארץ ישראל. אבל רוב ההיסטוריה היהודית אנחנו לא פה. ונכון שהתנ"ך יש לו הסבר שאנחנו יוצאים לגלות כעונש. זה ההסבר שלו. אבל איך אומרים? היום עונש לא מידתי, כן? בסדר, הם לא... כן, כל מה שכתוב בספרי מלכים ועוד הנביאים של בית ראשון, שלא יהיו בסדר וכן הלאה. אבל מדובר פה על מאות שנים וכבר על דורות שכבר לא... כן, בנים של בנים של בנים של בנים ש... הם כבר לא קשורים ישירות, ואנשים שהם שומרי המצוות, מה הם צריכים לשלם כל כך קשה על הדורות הקודמים? אז יש כמה הוגים שהתייחסו לשאלה הזאת, אחד מהם, דווקא פרשן מקרא די מודרני, שזה הנציב, שהוא חי בסוף המאה ה-19, והוא, כשהוא מתייחס לסיפור של חטא המרגלים, ולפי חז"ל, אז נגזרה על אבותינו, נגזרו החורבנות, החורבן ראשון וחורבן שני, והיציאה לגלויות, אז הוא אומר שם שעם ישראל יש לו תפקיד בעולם, ואם הוא לא עושה אותו בארץ ישראל, אז הוא עושה אותו מחוץ לארץ ישראל. זאת אומרת, זה דרך אחרת לקיים את התפקיד, יש לנו איזה תפקיד בעולם, ואנחנו לא נמצאים שם רק בשביל, בגלל שאבותינו חטאו, אלא בשביל לממש את התפקיד שלנו. והרמב"ם אפילו כבר כותב על זה שעם ישראל השפיע על ה... במהלך הדורות שהיינו בגלות, הוא השפיע על זה שהרוב הגויים כבר לא מאמינים באלילים, וכבר יש את המונותאיזם. פשוט לא צריך רק להתמודד עם זה שלא ראו כאילו איך אחרת אפשר לחזק את אלה ששומרי מצוות, כאילו, בשביל מה לשמור מסורת שבחתורה כל כך במקום הזה, הם לא רואים את הסוף, לא רואים את החזרה, זה דרך לשמור על מה שיש. אני לא יודעת, אני... לא בטוחה שזה סוף בגלל, או כאילו ביצה ותרנגולת, זאת אומרת, יש מצוות, הן לכאורה קשורות לארץ ישראל, אנחנו לא שם, זה לא אשמתנו, אבל תחזקו את המסורת, תשמרו את המצוות, כי זה התפקיד, כי אחרת בשביל מה? זה, אנחנו יכולות עכשיו להסתכל אחורה ולהגיד, בסדר, אנחנו כאן, והם היו לפני 1,000 שנים, אבל לא יודע, שקוראים אצלך דברים כל שנה, אין,
הגלות זה עונש, זאת אומרת, אנחנו יכולים להשלים עם זה, לקבל את זה כנראה את חלק, כי אנחנו עם מאוד מעטים, לעומת כל מה שעברנו בגלות, אבל להגיד, לשמור, אבל יכול להיות שהיו צריכים לחזק את הקהילות ולתת עוד ייעוד בעולם, אבל עוד את הייעוד הזה ב... אוקיי, אז אני, אוקיי, תודה. אז בעצם, את אומרת, הדבר המרכזי של הגלות זה קודם כל עונש. וצריך, אלא צריך למצוא הסברים בשביל, נוספים, בשביל לחבק את עם ישראל. אז אני רוצה לומר, מה זאת אומרת היה צריך? אני, לדעתי, ספר דניאל, שלדעת השם היום ניכנס, זה ספר שהוא גם מסביר מה עם ישראל באמת עושה בגולה. מה הוא עושה בעולה, או נלך לשיטתו של רבי, של הנציב, מה הוא תורם לגולה? מה הוא תורם שם? מה הוא תורם שם? ומה הוא תורם לסביבה שלו? ושלם, בספר דניאל בעיקר, לפחות בסיפורים, מה הוא תורם לעולם הנוכרי? לעולם הנוכרי. לאו דווקא לעולם לקהילה שלו. אחר כך בחזונות, הוא חוזר עלינו גם, אבל... מה הוא תורם לאומות העולם. ואני רוצה להזכיר דמות שהיא עליי מאוד השפיעה, היה פה במדינת ישראל שר חינוך שלישי, היו הרבה שרים, שרי חינוך, כאילו מי זוכר מי הראשון, בשני השלישי, בשם בן ציון דינור, לא יודעת אם שמעתם את השם הזה, הוא אחד האנשים היחידים במדינת ישראל שזכה לשני פרסי ישראל. הוא היה היסטוריון ציוני מאוד, מטעם מפאי, מפאיניק. שהמפעל הגדול שלו, הוא התעסק בנושא של תיעוד החיים היהודים בגולה. יש לו אנתולוגיה של למעלה מעשרה כרכים, חוץ מאשר עוד כל מיני ספרים שהוא כתב, שנקראים ישראל בגולה, שהוא עבר למצבות, הוא עושה מצבות, כל מה שיהודי בגולה הוא תיעד. והוא כתב כמה מאמרים, יש מאמר אחד שאני חייבת להגיד שברגעים קשים, הייתי אומרת שאני שומעת חדשות או דברים מהסוג הזה, אני אוהבת לקרוא אותו. הוא מתאר את התרומה של עם ישראל, שבוקר טוב, הוא מתאר את התרומה של עם ישראל בגולה, זה שם המאמר, על תרומת ישראל בגולה לאומות העולם. תרומת ישראל, מי שרוצה, יש לי עוד זה, סרקתי את זה, ואני מוכנה לשלוח לכם במייל. אני ממש אוהבת לקרוא את זה, כמה פעמים אני בחיי חזרתי על המאמר הזה, הוא מאמר כל כך כל כך מעורר כבוד לעם ישראל. אנחנו בדרך כלל קצת מתגאים בזה שאנחנו בין פרסי הנובל, או במאה ה-20, נכון? יש אחוז גבוה של יהודים בין פרסי, בין הפרס נובל, אבל יש. הוא מנתח כל מיני מישורים נוספים שעם ישראל תרם לאנושות דווקא כשישבנו בגולה. איזו שנה? כמה שנים אחרי קום המדינה. וזה פשוט מעורר באמת גאווה לאומית, אין לי מילה אחרת, לעורר מה עשינו שם. לא, בדרך כלל אנחנו, שאנחנו מסתכלים על מה עם ישראל עשה בגולה, אז אנחנו אומרים, הוא עושה את הספרייה הזאת. זה גם מעורר כמובן השתאות בלתי רגילה. הספרייה היהודית ברובה נכתבה בגולה. ישבנו ולמדנו תורה, ופיתחנו חסידות וכל מה ש... אבל חוץ מזה, אנחנו עשינו המון טוב לעולם, דווקא שהיינו שם. אני חייבת אולי רק משהו אישי לגמרי. לפני כמה שנים נסענו עם זוג חברי לנורווגיה. אני לראות את נפלאות הבריאה היפה, שקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, ושם הנורווגים הם עם של ימאים. הכל ממוזיאון למוזיאון, הסירה הזאת, ונפשי קצה
מהזירות האלה, והיה לנו החבר של, הבן של חברה שלי, הוא איש כזה טכני, הוא אוהב את כל גלגלי השיניים והמשפוסים, הוא השתגע על ה... על ה... זה עוד מזל, אוקיי, אני כבר ישבתי שם בצד, אמרתי, אין לי שום בעיה, תלכו ותפעלו מהמוניות, אותי זה באמת לא כל כך מפעים. ואז הם אומרים לי, את חייבת לבוא. אז הם אומרים שם מכשיר שכתוב עליו אותיות בעברית. אותיות בעברית. והם כותבים שם בשילוט, שזה מכשיר שהמציא רבי לוי בן גרשון, בשבילנו רלב"ג, ובעזרת המכשיר הזה, קולומבוס הגיע לאמריקה, וסקו דה גאמה הגיע לכיפה תקווה הטובה, גילו את העולם, בעזרת המכשיר הניווט הזה, ורלב"ג כל כך נחשב שיש איזו התאחדות כזאת של של האסטרונומיה בעולם, מטעם האום, יש מכתש על הירח על שמו של רלב"ג, שבזכות המכשיר שלו, שהוא המציא, אז כן, בסופו של דבר הגיעו למה שהגיעו. אבל זה רק דוגמה של טכנולוגיה, הוא מנתח שם במאמר לא רק את ההמצאות של במהלך הדורות של יהודים, אלא גם ממש דברים שקשורים ל... לעוד דוגמה שגיש לי שמתעסק במתמטיקה, הוא סיפר לי שהוא עכשיו מצא שכל הנושא של מתמטיקה בעולם הנוצרי, בימי הביניים, זה בזכות אחד מחכמי ישראל, שעבר, אתם יודעים, בגירושים, הוא עבר לצפון ספרד ומשם לפרובנס, והוא תרגם את ספרי המתמטיקה הערביים, הוא תרגם אותם ללטינית, והוסיף עוד כהנה וכהנה, הוא היה גם מתמטיקאי, אנשי המסורה, אנשי הלוח העברי, הוא איש של הלוח העברי, הם גם מתמטיקאי, וכל המתמטיקאים הגדולים יושבים, בנו את, את התיאוריות שלו על הספר שלו, תמיד מזכירים את הספר. אז זה הפצת המתמטיקה, כן, הקידום שלה, של העולם החשוך באותה תקופה, וכן הלאה. אז אנחנו נראה את השורש של זה בתוך ספר דניאל, שעם ישראל עושה משהו שהוא נמצא כן. בחיכוך שלו, של דניאל, עם המלאכים, הוא מזיז אותם. זה לא רק הישרדות ושמירה על זהות יהודית עד שנגיע חזרה ארצה. אנחנו מזיזים את הגלגלים של העולם, מקדמים אותו. אז עכשיו, אנחנו כרגע, בעזרת השם, שהטובה עוברים לפרק א' בדניאל, אז אין לכם משהו תלפים האלה. זה רק הטקסט? כן, כן, זה לא רק הטקסט. טוב, אני מאוד מקווה שמי ששומע אותנו בזום שלחו לו את הקובץ השני של השיעור השני. יש עוד כן. טוב, אנחנו מתחילים בפרק א' בדניאל, שזה הפרק, שהוא כתוב עדיין בעברית. אז נפתח. בשנת 3 למלכות יהויקים, מלך יהודה, בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, ויצר עליה, ויתן השם בידו את יהויקים מלך יהודה, ומקצת כלי בית האלוקים, ויביאם ארץ שנער בית אלוהיו, ואת הכלים הביא בית אוצר אלוהיו. כן, אז זה מסע של נבוכדנצר על יהויקים, יהויקים, תעשו בראש, יש לנו את יהויקים, אחריו היה יהויכין, 3 חודשים, הוא יצא לגלות, כן, ואז צדקיהו מלך האחרון. יהויקים היה 11, מלך 11 שנה. וכאן מתואר מסע של נבוכדנצר,
שכלל שוד של המקדש, וזה אגב מתחילת הדרך, מרחבעם בן שלמה, מתחילים לשדוד את המקדש, כן? כבר מסע שישק, אם אתם זוכרות שם, איך שרחבעם נותן חלקים מן המקדש, אז זה מה שקורה גם בימי יהויקים. ויאמר המלך לאשפנז רב סריסיו, להביא מבני ישראל ומזרע מלוכה ומן הפרטנים, ילדים אשר אין בהם כל מום, וטובי מראה ומשכילים בכל חוכמה, ויודעי דת ומביני מדע, ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך וללמדם ספר ולשון כסדים. זה משקף כן, לתופעה שהייתה קיימת בחצרות המלכים הגדולים, שהם בעצם גידלו את המושלים הנאמנים למקומות שהם נערצות שהם כבשו, והם כן אמורים להיות מזרע מלוכה, וגם יראים טוב, מתאימים כן, להיכל המלך וחכמים. וימר להם המלך דבר יום ביומו, מפת בג המלך, נראה מה זה, ומיין משטר ולגדלם שנים שלוש, ומקצתם יעמדו לפני המלך. זאת אומרת, קודם כל שלוש שנים, צריכים לעבור איזה מין תואר ראשון כזה שם, הם יקבלו שם אוכל משובח, ואז הם יוכלו לעמוד לפני המלך. ויהי בהם, מבני יהודה, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. אגב, שימו לב לשמות, נקראים להיום הדוסים, כן? משם השם, בתוך השמות, בתוך השם שלהם. וישם להם שר הסריסים שמות, וישם לדניאל בל שצר. עכשיו, זה גם שמות להבדיל דוסים, אבל מי מתחבא שם? איזה אל? מישהי מזהה? איזה אל, איזה שם של אל בבלי מתחבא בשם בלשצר? בעל. בעל. בעל היה אל כנעני, השם בל. בל. השם בל, שהוא נזכר גם בתוך התנ״ך גם. אז דניאל נקרא על שם האל הבבלי, ולחנניה שדרך. זה גם שם בבלי, ולמישאל מישך, ולעזריה עבד נגו. כן, אז זה כולם שמות בבליים. וישם דניאל הליבו, אשר לא יתגאל בפת בג המלך, וביין משתב, ויבקש משר הסריסים, אשר לא יתגאל. כן? צריך להיות יתגאל, לא? אז זה לא רק משמש מלשון גואל, זה גם מלשון הטומאה. לכן זה השימוש של באלף. ויתן האלוקים את דניאל לחסד ולרחמים לפני שר הסריסים. ויאמר שר הסריסים לדניאל, ירא אני את אדוני המלך אשר מינה את מאכלכם ואת משתכם, אשר למה ירא את פניכם זועפים מן הילדים אשר כגילכם, וחייבתם את ראשי למלך, זה סכנת חיים שלי, אתם מכניסים אותי בסכנת חיים, אם אתם תיפגעו מזה. אני ממונה לתת לכם אוכל משובח. ויאמר דניאל אל המלצר, עכשיו אנחנו עוברים לדמות אחרת, אל המלצר אשר מינה שר הסריסים על דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, נסנה את עבדיך ימים עשרה, ויתנו לנו מן הזרועים, ונוכלה ומים ונשתה. אנחנו נאכל רק זרעים. ואגב, זה המקור למדרש על אסתר. על אסתר, שאכלה זרעים. בבית אחשוורוש. ויראו לפניך מראנו ומראה ילדים האוכלים את פת בג המלך, וכאשר תראה, עשה עם עבדיך. בוא ניקח 10 ימים, נראה משהו משתנה. וישמע להם לדבר הזה וינסם ימים עשרה. כאן אגב, המדרש אומר שהם נתנו לו, המלצר, הם נתנו לו את האוכל, והוא הביא לפני ביתו, רעבים,
וכן, זה היה ווין ווין כזה, וזה גם מוגבל בזמן, 10 ימים. אנחנו מכירות את המילה מאוד קרה, זה נכון, המילה חדשה בתנ"ך, וכמובן היא לא עברית בעצם, כן, מקורה פרסית. ומקצת ימים 10, נראה מראיהם טוב, ובריאי בשר מן כל הילדים האוכלים את פג המלך. והיא המלצר נושא את פד בגם ויין משתיהם ונותן להם זרונים. והילדים האלה ארבעתם נתן להם האלוקים מדע והשכל בכל ספר וחוכמה, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. זה חוכמה, המושג חוכמה באותה תקופה, זה פתרון חלומות, יצטרכו גם ביוסף, כן? ולמקצת הימים אשר אמר המלך לאביעם ויביאם שר הסריסים לפני נבוכדנצר, כל כך נראו טוב וכל כך הצליחו בלימודים שלהם שאפילו קיצר את הזמן. וידבר איתם המלך ולא נמצא מכולם כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה ויעמדו לפני המלך, וכל דבר חוכמת בינה אשר ביקש מהם המלך, וימצאם 10 ידו על כל החרטונים האשפים אשר בכל מלכותו. הגנום היהודי, כן, ויהי דניאל עד שנת 1 לכורש המלך. זה המסגרת של הסיפור. עכשיו תראו כמה דברים על הפרק הזה. קודם כל, ההתחלה נותנת לנו מסגרת של זמן. אנחנו בשנת 3 למלכות יהויקים, ונבוכדנצר עולה לירושלים. והיא שמה לה מצור. מה לעשות שבתוך התנ"ך, יש לנו כמה פעמים, בעיקר בתוך ספר ירמיהו, שרק בשנה הרביעית לא יקים התחיל נבוכדנצר. כן, לא, השנה השלישית הוא עוד לא היה מלך. הוא לא מלך מצליח, הוא לא, לא, לא אימפרטור לפחות. תראו למשל בירמיהו פרק ח"א, הדבר אשר היה על ירמיהו, על כל עם יהודה, בשנה הרביעית, ויהויקים בן יהושיהו מלך יהודה, היא השנה הראשונית לנבוכדנצר מלך בבל. אוקיי, אז זה לא, אנחנו לא, אנחנו רואים שיש פה סתירה. רק השנה הרביעית ליהויקים, היא השנה הראשונה של נבוכדנצר. אז זה לא יכול להיות, כן, זה לא יכול להיות שבשנה השלישית עולה נבוכדנצר. עכשיו, תראו, לא צריך ליפול מהכיסא, בתנ"ך יש הרבה דוגמאות כאלה של סתירות כרונולוגיות. לפעמים בתוך ספר מלכים, ובעיקר בין ספר מלכים לדברי הימים, וישבו ושברו הפרשנים למהלך הדורות, ניסו כבר לתת כל מיני פתרונות. תנסו את כוח החן. כן, יש שנה של מלך מתי היא מתחילה ויש שנה כרונולוגית. יפה. אז זה למעשה פתרון של בן עזרא. הוא אומר, תראו, יש שנה שאנחנו, למשל, בישראל מתחילים בחודש בתנ"ך, מתחילים בחודש ניסן לספור את השנה, אצל אומות עולם זה מחודש תשרי, אז הפער הזה שפיצה בין השנה השלישית לרביעית, זה יכול להיות לפי מה אתה מסתכל, האם אתה מסתכל לפי אומות העולם, אז זה נניח שנה שלישית, לפי ישראל זה כבר שנה רביעית, בגלל שכבר, כן, עובר, אנחנו מדברים שנה בחודש ניסן, כן? אז כן, לא, שנה זה לא, לא, לא צריכה, זה לא סתירה כל כך גדולה. עוד הצעות? זה כל כך ברור בסוף הזה שהוא לא היה מלך לפני כן, אני מוכן לזה, אני יכול להיות שהוא היה מלך פנימי, אבל עוד לא עם סמכויות שיוצאת למלחמה, לא יודעת, אני כאילו, איך הם נעלו בפל, יכול להיות שהוא היה שליט מאוד, ‫כשאי מלך עבדות לא הולך ‫בסמכויות לקחת את הצבא לשם? ‫כן, לא. אנחנו יודעים שאת מציעה ‫שהוא היה עדיין על תקן מלך, ‫אבל עדיין בלי המינוי, כן?
טוב, זה דבר שקצת סותר את התיאור פה, כי פה אנחנו רואים שהוא מה שיוצא למלחמה. יוצא למלחמה, זאת אומרת, הוא ממש מוצג פה כמישהו שהוא כבר מלך בבל, כן? אבל, כן, צריך לחשוב על זה. עוד הצעה? אולי הדבות, הכנסת בו בירושלים בשנה השלישית של יהויכין, אבל הוא לא הלך בגלות עד כמה זמן זה לקח, אולי זה לקח שנה, חצי שנה, לקח את יהויכין והשרים שימי לב, יהויכין, לא יהויכין. יהויכין. יהויכין מלך 11 שנה. אז איפה שם את השנה השלישית לא יהויכין? כתוב כאן בספר דניאל, נבוכדנצר בא בשנה השלישית, נכון? כן. אבל בספר ירמיהו, זה הוא הלך בשנה הרביעית, הוא הלך לבבל. אז זה לוקח זמן עד שמישהו עושה מלחמה, כן. לא עומדים באותו הים, הים. לא הולכים באותו הים שנבוכדנצר בא בבבל, זה לוקח זמן. אוקיי, אז זה קרוב להצעה לאבן עזרא, יש שני פירושים לספר דניאל, אתם יודעים, לאבן עזרא יש כמה ורסיות של פירושים, בן עזרא א' ובן עזרא ב', כי הוא היה כותב את הפירוש שלו ומוכר אותו, והוא נדד הרבה, ואז הוא היה כותב עוד פעם את אותו פירוש, ואז היו לו חידושים. אז באחד הוורסיות שלו, באמת כתב משהו שהוא קרוב למה שאת אומרת, הוא אומר, בשנה השלישית הוא צר, בשנה הרביעית הוא הצליח לקחת, הצליח לפרוץ את ירושלים. ואז זה יכול להסתדר עם מה שכתבו בירמיהו. אבל צריך להודות שזה לא נמצא בספר מלכים. בספר מלכים, כשמתארים את יהויקים, אז הסיפור של נבוכדנצר מגיע רק לקראת סוף ימיו של יהויקים. בשנה התשיעית יהויקים מורד, ואז נבוכדנצר עולה עליו. אז כאן תראו, חז"ל כדרכם, הציעו, רש"י מביא פה את ההצעה של חז"ל, הצעה נקרא לזה יותר יצירתית וגאונית, במובן הזה שהם אמרו, תראו, הם הציעו את זה על כמה סתירות בתוך ספר מלכים. הם אמרו, נכון, מלך, נניח מלך כמו יהויקים, יש לו ספר מלכים יכול לספר שהוא 11 שנים מלך. אבל בעצם בתוך השנים הללו הוא היה עבד של מלך, חלק מהשנים הוא היה עבד של נבוכדנצר, ואז הוא מרד, והוא הפך להיות מחדש מלך יהודה, כן? אם תזכרו למשל, במטבעות למשל שמצאו של המרד הגדול, אז כתוב שם שנה שנייה לחירות ירושלים, או במרד בר כוכבא, גם יש שנה שלישית אפילו יש מטבעות, שנה שלישית לחירות ירושלים. זאת אומרת, יש כאילו התחדשות של המלכות, ואז הם אמרו שזה שנה שלישית למרד של יהויקים, למרד של יהויקים, ואז הדבר הזה לא סותר, בשנה הרביעית באמת עלה נבוכדנצר, ויהויקים נקח לעבד שלו, הוא מרד בשנה התשיעית, ובשנה ה-11 שלו עלה המלך בבל, ולקח, התחיל את התדליך הזה של ההגליה, כל לקח הוא בזרע מלוכה, לקח מקצת כלי המלך, ואחרי 3 חודשים הוא בכלל לקח את יהויכין, את המלך החדש, ואת כל בית המלוכה, את כל הזרע מלוכה, והחרש, והמסגר וכנה. טוב, אז זה נקודה אחת לגבי הפתיחה של הספר, ואנחנו רואים פה גם שהוא מרמז לנו שדניאל יהיה בבית בחצר המלוכה, הוא יהיה עד ימי כורש. עד ימי כורש, כאן מדובר על שנת אחת לכורש, אנחנו נראה שבפרק י' גם נזכר את שנה שלישית לכורש, כן? כך שהספר הוא הרבה שנים,
ודניאל הוא אחד המלכים, הנביאים, תודה, שהוא ניבא או פעל הכי הרבה שנים. הכי הרבה שנים, גם ירמיהו הרבה מאוד שנים, גם יחזקאל, אבל דניאל יותר שנים מהם. מבחינת התקופה. עכשיו, מה שהתנ"ך מספר לנו ומתרכז, זה בבעיה של האוכל. בעיה של האוכל. מה אוכלים? מה אוכלים בארמון המלך? כן, הנושא הזה של אוכל מזכר פעמיים בספר, גם אצלנו, כמו שקראנו את זה בפסוקים, מפסוק A ואילך, כן, וימן להם המלך דבר יום ביומו, מפת רג המלך, וגם בפרק י' דניאל מספר על עצמו שדברים שקשורים לאוכל, ושם זה קשור יותר להקשר של אבלות ולא של כשרות. לגבי פת רג המלך, אז זה מילה פרסית, שאחר כך צריכה להיות מילה יוונית, הבאתי לכם פה את הצורה הלטינית, שזה אוכל משובח, אוכל משובח, והמלך כמובן מנסה לענג אותם ותן להם דברים משובחים. אגב, המדרש אומר את זה גם על אחשוורוש לגבי אסתר, שהיא קיבלה אוכל משובח, ושם אפילו נאמר כותלי חזיר, כן, שזה נחשב ביניהם אוכל משובח, ושם יש באמת דעה של אחד החכמים, שלא יעלה על דעתנו שאסתר אכלה את החזיר הזה, היא אכלה זרעונים, כמו שהדוגמה הזאת. עכשיו תראו, כל מי שיצא מגבולות הארץ, או כל מי שהגיע משם מחוץ לארץ, יודע שלהיות יהודי מחוץ לארץ, הבעיה הקיומית הראשונה זה מה אוכלים. מה לאכול? נכון שהיום, כן, יש, היה לנו זמן מקור ראשון שבארצות הברית אין בעיות בכלל שקשרות, אבל זו בעיה ראשונה בפרט אם אתה בארמון המלוכה, ואתה צריך, כן, השם שלך נוכרי, הצורה שלך נוכרית, כן, ואתה צריך לאכול את מה שנותנים לך שם. אז זו בעיה ראשונה, ולא בכדי הספר פותח בה, כי הוא אומר לנו, תקשיבו, בשביל לשמור על הזהות היהודית, אנחנו צריכים לא פחות ממסירות נפש בנושא של הכשרות. זה, בואו ניקח את הדוגמה הזאת של דניאל וחבריו, זה הדבר ראשון שהם הבינו, שבשביל לשמור על הזהות שלהם, הם צריכים לשמור על מה שיכנס לתוך פיו. זה נשמע לי, אני לא יודעת אם המקורות או המחקר אומר את זה, אבל שכתוב פעמיים, גם בגוף השלישי וגם בגוף ראשון, כאילו, ממש קראנו, אתם מתכתב עם יוסף וגם עם אסתר, למה המדרש שם? כי לא, אנחנו לא שומעים את זה שם, אנחנו רוצות לקוות שאסתר שמעה למסורת, כמו שדניאל היה כזה צדיק וגם יוסף, נרמז, כן, שהאחים אכלו בנפרד, אנחנו לא יודעים, לא כתוב לנו שיוסף אכל בנפרד, אז נשמע לי שזה החזרה על הדבר הזה, כל כך מרכזי לזהות, מתכתב עם שני מקומות הנוספים לחדד לנו, כן, הם גם היו. כן, נאמר ככה, קודם כל תראו, יש, הסיפור הזה של דניאל הוא סיפור שמתכתב, כמו שאת קוראת לזה, עם מה שנקרא סיפורי אנשי חצר, יהודים. גם אסתר ומרדכי הם בחצר המלך, גם יוסף הוא בחצר המלך. זה נושא שמאוד עניין יהודים, והוא עד היום מעניין. והוא עד היום מעניין. יש עד היום בכל עוזרי פרלמנט, עוזרי שרים, שרים, ראשי ממשלות לפעמים, כן? בהרבה מקומות יהודים, כן? זה אחד המקומות שבאו דרכו, אנחנו נראה את זה, אפשר להשפיע על אומות העולם.
זה מה שאנחנו, התנ"ך לא פוסל את זה. התנ"ך אומר, תקשיבו, דרך התפקידים האלה אנחנו יכולים להשפיע, תראו, יוסף הציל את העולם. נראה, כן? יש גם דעה הפוכה, כן, שהוא גרם להפוך את מצרים לבית עבדים, כן, שהוא בכל תוכנית החומש שלו, אבל לכאורה, זה אפשר לראות אותו כמי שהציל את כל העולם, כן, וגם את משפחת האבות. אסתר ומרדכי, אסתר הצילה את עם ישראל, משמד, בקיום שלה. דניאל, יזיז, אנחנו נראה, כן, יציל במילה גדולה יותר, אבל יזיז את המלאכים לכיוון יותר נכון בנוכחות שלו, בתוך ארמנות המלך. אז, אבל אז מתעוררת באמת הבעיה של ה... של ה מה אתה מכניס לפה? השאלה הזאת של הכשרות, אגב, זו שאלה ש... בימי בית שני גם, בספרים שמוכרים לתנ"ך, היא נזכרת. קודם כל, תסתכלו רגע במה שהתנ"ך אומר, בספרי יושע ויחזקאל, כן, בנבואות שלהם על היציאה לגולה, הנביא יושע אומר, לא ישבו בארץ השם, ושם אפרים מצרים, ובאשור תמי אוכלו. כן, חלק מגזרת הגלות זה תהיה בעיה מאוד גדולה של כשרות. או ביחזקאל, בפרק ד', אחרי שהוא מאכיל אותו שם, אם מישהו מכירה את ההקשר, הוא מאכיל אותו שם בעוגה הנוראית הזאת שהוא אוכל אותה, ויאמר השם, ככה יאכלו בני ישראל את לחמם תמי בגויים אשר אביכם שם. תהיה בעיה עם האוכל. וזה נושא שכמובן מוזכר פה, והסיק יהודים, פה למשל, אני רוצה רק להראות לכם כמה דוגמאות, מספרים, מה שאנחנו קוראים לזה חיצוניים, אבל זה ספרים שמספרים, נכתבו על ידי יהודים ומשקפים את החיים שלהם. למשל, בספר יהודי, הספר הזה שיש שקוראים אותו בחנוכה, אז מסופר על יהודי, כן, שהיא הייתה עם אולפורנס, השר האשורי, והיא אומרת על עצמה שהיא לא, לא אוכלת את מה ש... את המאכלים שלו, אלא היא אוכלת את מה שהביאה בתיק, בתיק האוכל, כן, את השמן, את היין ואת הלחם שהביאה מביתה. היא מצוידת באוכל, זאת אומרת, זה משהו בתודעה היהודית, לשמור כשרות. גם, ולא ציטטתי פה, אבל בספרי מקבים זה נזכר כמה פעמים, גם יוספוס, שאותו היסטוריון יהודי שסיפר את סיפור חורבן בית שני והמרד הגדול, אז הוא גם יש לו כל מיני עדויות, בדרך אגב, על יהודים בסוריה, שהם נמנעו להשתמש בשמן של נוכרים, עוד מעט נראה את העניין הזה לשמן, או אנשי קיסריה שמבקשים שמן טהור, כי אחרת זה יהיה בניגוד להלכות. וגם חז"ל, הם מייחסים לדניאל אפילו מעבר למה שמסופר פה. הם אומרים פה שמנן של גויים, כן, יש במסכת שבת את י"ח גזרות על שמנן וינם ופיתם וכן הלאה, את השמן, מי אסר את השמן? רב יהודה אמר, דניאל אסר את השמן, שמן שנוכרי, וישם דניאל הניבו אשר לא התגאה לפת בג המלך, שזה מהתורה, זה לא צריך לעשור, הוא ביין משטב, אז הגמרא שם דורשת משטב, זה שתי משטות, משתי יין ומשתי שמן, אבל אנחנו באופן אישי משתמשים בשמן גויים, שמן זית מאיטליה, עולה המון כסף והוא כשר. למה אנחנו משתמשים? רבי ובדינו מתירים מה שאסר דניאל וחברותו. זהו ריבו, זהו. זה מותר לנו, אבל הם לא רק שמרו כשרות, הם אפילו יותר מהמהדרין שלנו. אז זה לגבי ה... טוב, אנחנו צריכות לעצור, אני מנצלת. אני מבקשת פעם הבאה שתעצרו אותי
אם אני גולשת כמה דקות קדימה. את המאמר, אני מבקשת בשמות שלכם המספירה, אני אשלח לכם אני לא רציתי להגיד, אנחנו נוצרים, אז אני לא אהיה בשבועיים, אבל זה יהיה, הם מקביצים את השיר. כן, כן, מקביצים. בסדר, אז אני מקווה שעד... בסדר, טובה.